וואו, לפני יומיים, ביום חמישי בערך, כן, חמישי, היה לי מאוד כיף. נסענו כל המשפחה לירושלים, וטיילנו, היינו בכותל, היינו בבית מרכז אריאל, היינו בכל מיני מקומות ממש כיפים דווקא. אחד הדברים שהכי אהבתי, זה דווקא שאנחנו, היה את בית אריאל, אז היה שם היה שם איזה סרטון בארוחת הבוקר שם ליד, ונראה לי שזה הקטע שהכי הרבה אנשים בו נהנו, כי כל אחד אמר זה אני, איך השתניתי, כאילו מכל התקופות, או איך ככה פעם נראה, וזה היה ממש מצחיק וכיפי, וזה היה מאוד נחמד דווקא לראות את כולם שמחים ולראות את זה שמח, וזהו בערך. ואז זה המשיך להיות כיף, היינו במסעדה והראינו סרטון ומה שאתם בערך רואים עכשיו, רק עם אותה שפות האלה כמובן, אבל זהו, היה ממש כיף וזהו. הוא היושב לו ישן במרומים, הוא הרופא כל חולים, הוא הנותן לו שמחה לילדים, הוא העושה משפטים, הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו מצרה. אלוהים שמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כוח עוד ועוד, שמור נא עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו גלי אור. מחר נותר לנו עוד בימים, מחר נותר כל היום, שמש תקווה בהמון מבטים, לילה ויום של חלום, הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו מצרה. אלוהים שמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כוח עוד ועוד, שמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו גלי אור. אלוהים שמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כוח עוד ועוד, שמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו גלי ירדן היקר, שיהיה לך חשבון מזל טוב, וביושר שמחה. לא שומעים, עוד הפעם. ירדן היקר. לירדן, יום הולדת שמח, שכל משאלותיך יתגשמו, שתהיה במאי סרטים מוצלח, שתזכה באוסקר, הרבה בלונים, הרבה מזל טוב, שכל משאלותיך יתגשמו מאודם באהבה. שלום אני רוצה להיות במאי סרטים ולעסוק בעיקר בסרטי ילדים. אני מאוד אוהב סרטים, ולפני כל סרט שאני בכלל רואה בקולנוע אני מתעניין איך עושים אותו ורואה מאחורי הקלעים, כי במאי סרטים אני יוצר סיפור ושואל מה מתרחש בו. לדעתי להיות במאי סרטים זו פעילות שיש בה הרבה יצירתיות, ואני מאוד אוהב להיות יצירתי. אני מאוד אוהב לעסוק בעולם הדמיון. לדעתי
באמצעות שילוב בין עולם הדמיון והיצירתיות, יוכל לממש את עשיית הסרטים וליצור סרטים ממש נפלאים. תגיד למצלמה שלום כיתה א', תגיד שלום כיתה א'. שתישאר צעיר לנצח, לה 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 לה, שתישאר צעיר לנצח. שישמור אותך אל ויגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח, שתגדל להיות צודק, שתדע לראות האור ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול, שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח. לה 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 לה, שתישאר צעיר לנצח. ידיך עסוקות וצעדיך מהירים, שיהיה ביתך יציב מול רוחות השינויים, שבלבך תהיה שמחה, שישירו את שירך, שתישאר צעיר לנצח, שישמור אותך אל ויגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח. לה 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 שתישאר צעיר לנצח. שתישאר צעיר לנצח.